כבודו, ראש הממשלה מעדיף שחייל יחזור לנסוע בטרמפים. פתרון של תחבורה ציבורית איננו מהווה פתרון מספק לכלל חיילי ישראל. אני מבקשת מכל אחד ואחת מכם, צאו מהאדישות, מדובר בילדים הנפלאים, חיילים שלנו. מה קורה? אני מבקשת, צאו מהאדישות, בואו הצטרפו אליי. אין הדרת חיילים בעניין. אין הדרת חיילים, אני חוזרת. אנחנו כולנו גם כעת, כאשר ראש הממשלה מנצל אותם בצורה שאסור להם להגיב. חייל הוא הבטן הרכה של מדינת ישראל. אנחנו כאן בשבילם ועבורם. בואו ועזרו לנו, אנחנו מבקשים עזרה למען חיילים. תודה. גבי, בואו נכין המשטרה. בואו נעשה בלאגן בתוך התחנה. לא יעלה על הדעת שחיילי ישראל משלמים את המחיר של כישלון הצבא, כישלון הרכבת וכישלון של הממשלה. החיילים האלה הם המגן שלנו, ועליהם אנחנו צריכים להגן. לא יעלה על הדעת שהם יהיו משלמי, הם ישלמו את המחיר של הכישלון. בינואר 2012 נודע לנו על ההחלטה התמועה המונעת מחיילי צה"ל את הזכות לנסיעה ברכבת בימי א' בין השעות 6 ל-9 מנהריה לתל אביב. דווקא בתקופה זו באנו עדים לירידה דרסטית במספר המתגייסים לשירות החובה, אנו חייבים לחבק ולעודד את חיילינו, וכל פגיעה בהם תחשב כפגיעה בלב האומה. אנו מאמינים שהסעת חיילי צה"ל ברכבת ישראל הינה משימה לאומית, ולכן ראוי לתת לה קדימות. לצערנו החיילים נאלצים להתמודד עם תחושת הפגיעה הערכית והמוסרית שלנו כחברה, אשר אינה יודעת להוקירם, ולהשלים עם הגזרה יוצרת חוסר צדק בין האזרחים והחיילים, ומשום כך הופכת לבלתי נסבלת מבחינה מוסרית. אנו חושבים שיש להציע פתרונות אחרים לפני הדרת החיילים, כתגבור קרונות, הוספת רכבות יהודיות לחיילינו בלבד, ובכך למנוע מהחיילים את טרטור הבוקר בנסיעה ארוכה ומתישה באוטובוסים לדרום. במקרה שלחו החייל לאוטובוס ובהיעדר אלטרנטיבה שנייה, ימצא עצמו החייל עומד בפני הדילמה והפיתוי של השגת טרמפ, ובכך עידוד ארגוני פח"ע לביצוע ניסיונות חטיפה לחיילים. אנו קציני המילואים והורים לחיילים מביאים דאגה רבה לאור הדרת החיילים אשר החלה זה עתה ואין אנו יודעים את סופה. אדוני הרמטכ"ל, כמפקד העליון אשר בידיך מופקדים מיטב בנינו, אנו מבקשים את ביטול ההחלטה לאלתר ומניעת תחילתה של תופעת הדרת החיילים מאזרחי המדינה והעמדתם בפני סכנות מיותרות.